שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון בנובמבר 2015. מתחילים את החודש הזה עם ירח בסרטן במולות לפלוטו. וואו, יום רגיש, אינטנסיבי. תראו, זה יום של אינטנסיביות רגשית, ואנחנו בעצם נמדדים היום מול הצל של עצמנו, מול המקומות שאנחנו חלשים וקטנים בהם. ואיך אנחנו מתמודדים עם המקומות האלה, איך אנחנו עובדים איתם, ואם אנחנו מוכנים לעשות את השינויים הנדרשים כדי לשפר לעצמנו ולמי שמסביבנו את החיים בעצם. אני רוצה שתשימו לב במיוחד היום ליחסים שלכם עם בני משפחה, ליחסים שלכם עם אנשים בבית, ותיזהרו מאינטנסיביות רגשית ומריבים במקומות האלה. יש לנו אפשרות מאחר הצהריים בעצם להיות הרבה יותר אופטימיים, הרבה יותר אדיבים עם עצמנו ועם אחרים סביבנו, ולהביא כתוצאה מהעבודה הפנימית האינטנסיבית הזאת באמת ריפוי למקומות שהם כואבים, למקומות המשפחתיים, הביתיים האלה, כבר הרבה מאוד זמן, עם הזווית המשולשת לחירון. זה זמן חשוב מהבחינה הזאת, ועם הזווית של ה-150 לאריס, מבקשים מאיתנו לא לריב על שטויות בימים האלה, לא להתקע על קטנות, ובאמת להתרכז בלקחת את החיים שלנו אסטרטגית קדימה עכשיו. יש גם זווית של 150 לאורנוס בשמיים, שהיא אומרת, חבר'ה, ההתלהבות שלכם והמרדנות שלכם היא בסדר אם היא לא זורקת את התינוק עם המים. כרגע תאספו את עצמכם, תהיו הרחב של הסוסים הפראיים שבתוככם, וקחו את כל האנרגיה הזאת לכיוון אחד, כמו איזה קרן ממוקדת כזאת שעוזרת לכם ללכת קדימה. תודה שהייתם איתי, נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.